המיוחד הזה, הצופה אל מרחבי עמק יזרעאל, הוא משקיף אל המקום בו נושקים שדותיו של קיבוץ הזורע לשדותיו של משמר העמק. בחרו לילך וגיא לחגוג בחברת משפחותיהם וחבריהם הרבים את הקמתו של קן משפחתי חדש. המקום הזה צופה גם אל בתי המוסד החינוכי שומריה, שם פרח לו סיפור אהבה לפני כ-15 שנים, סיפור אהבה בין שני נערים שאיש בסביבתם לא נדרש לכישורי נבואה על מנת להבין מה שגם הם הבינו כבר מההתחלה, שזה הדבר הנכון ביותר, ושיעברו אמנם מספר שנים לא מבוטל, אבל הרגע הזה המרגש כאן על ההר בו יבוא. ישנם ודאי רבים שיתהו, וביניהם גם החתן והכלה, חתונה זו על שום מה. הן חיים ביחד, הקמת בית, אושר ואושר, כל אלו כבר מתקיימים פה זמן רב. אז מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אנחנו מונים 3 סיבות ובעצם 3 הזדמנויות. האחת היא ההזדמנות לחגוג, שהרי כל הזדמנות בה אפשר לכנס כל כך הרבה אנשים טובים ולציין אירוע כל כך משמח היא הזדמנות מבורכת. השנייה היא ההזדמנות לברך. לנו, בני משפחה וחברים רבים, ניתנת היום האפשרות להגיד ללילך וגיא כמה אנחנו אוהבים אותם וכמה אנחנו שמחים בשמחתם, וכולכם יודעים שאצלם זה לא משהו שאפשר לעשות כל יום. והשלישית, ההזדמנות להתפתחות, ההזדמנות לציין באירוע זה את סיום שלב הנדודים, את הנחת אבן הפינה להקמתם של בית בישראל ומשפחה. אז ברשות כל הנוכחים כאן, אני מתכבד בהתחלה להזמין את 4 נושאי החופה, מתן כפרי, יורי שלו, רמי דרור ואילי קורנלי. הוא חטף את השמש, אתם תקרים את זה גם בצפון. חלפון. כן, אבל אם אולי למה תהיה בסטיים. זה מוטוריקה קשה לה, זה לפתוח את זה. אני מאוד מפרגן, אני ראיתי שם זה לא היה נפשע. לא ככה. ציון כלולות הוא גם יום חגם של ההורים, הזוכים להביא את ילדיהם אל הרגע המאושר הזה, והופכים גם הם למשפחה אחת גדולה. אני שמח להזמין את יערה. סטיל זו וידאו. שמח להזמין את יערה ומיכה פניג, ההורים של לילך. הצלם המקורי מפריע לי בצילום. מה הוא נכנס לי? הוא לא עומד בקצב. פניה ברדשטיין כותבת באחד משיריה המופלאים: שתלתם ניגונים בי אמי ואבי, ניגונים מזמורים שכוחים. גרעינים גרעינים נשאם לבבי, עתה הם עולים וצומחים. אז הנה הם עולים וצומחים לכל מחיאות הכפיים של כולנו, הזוג המאושר לילך וגיא. לילך וגיא אומנם כבר הרבה שנים ביחד, כמו שנאמר, וציניים וקשוחים, אבל אנחנו יודעים שתמיד כשהערב יורד ורוח שושן נושבה אפשר ללחוש שיר בלט, זמר של אהבה. ערב של שושנים אצלנה אל הבוסתן, בור בסמים ולבונה, נר ילך
שושנים, נצאנה אל הבוסתן, כמו בסמים ולבונה, לרגלך מפתן. לילה יורד לאט, ורוח שושן נושבה, הווה אלחש לך שיר בלט, זמר של אהבה. שחר אורה יונה, ראשך מלא טללים, פרחי הבוקר שושנה, כתפנו לי. שחר אורה יונה, ראשך מלא טללים, פרחי הבוקר שושנה, כתפנו לי. לילה יורד לאט, ורוח שושן נושבה, הווה אלחש לך שיר בלט, זמר של אהבה. לילה יורד לאט, ורוח שושן נושבה, הווה אלחש לך שיר בלט, זמר של אהבה. היום, ה-4 במאי שנת 2012, י"ב באייר תשע"ב, בתפאורה הקסומה של שדות העמק ומרחביו, על דעת הקהל הרב שהתאסף כאן, ברשותכם ובברכתכם, לילך וגיא, אתם מפליגים בזה אל המופלא מדעתכם, כי ביום זה אתם עוברים מן החירות שבעלומים אל החובה שבחירות. אהבת הורים וברכת קרובים ורעים יאירו לכם בדרך חייכם. נאמר במשלי, 3 המה נפלאו ממני ו4 לא ידעתים, דרך הנשר בשמיים, דרך נחש על היצור, דרך אונייה בלב ים ודרך גבר בעלמה. ואנחנו מפרשים, כשם שהנשר מוצא דרכו במרחבי השמיים, כשם שהנחש מוצא דרכו ללא סימנים וכיוונים, כשם שהאונייה מוצאת דרכה במרחבי הים, כך מוצאים גם 2 לבבות אשר נועדו זה לזה את דרכם אחד אל השני. בשם ההורים הגאים תברכנה יערה ואורנה האימהות. עוד לא. ילדים אהובים שלנו, אנחנו יודעים שפרטיות אצלכם היא מעל הכל, אבל בכל זאת, ביום כזה שהוא כל כך מיוחד ומרגש עבורנו, רצינו לומר כמה מילים מהלב. אי אפשר כבר היום להפריד את גיא מלילך ולהפך. אתם שניכם קשורים אחד בשני, ענפיו של האחד מסתרגים באלה של בן זוגו, ביחד סך שניכם יוצר עץ אחד יפה ונפלא, רחב עלים, המצל על כולם, ומחלק ברוחב לב ונדיבות אין קץ מפריו לכל המוכן לקבל. הסינרגיה ביניכם, העשייה המשותפת תוך הסכמות וקבלת האחד את השני, מעוררת השתאות והתפעלות בקרב כל הסובבים אתכם. אהבת הארץ, הקשר הזה לאדמה, לטבע, כל אלה מוציאים אתכם אל המרחבים, אל הטיולים, אל המפגשים, אל המקומות כאן ומעבר להרים, לימים ולאגמים, לגמוע ולטייל, לחוש את משב הרוחות ויפי העולם. וכפי שאמרו לפניי, הדברים הטובים והיפים ביותר בעולם אינם נראים או נשמעים, אפשר רק להרגיש אותם דרך הלב. אתם דוגמה לזוגיות מופלאה, שאומנם היום היא רק מתמסדת, אבל היא שרירה וקיימת כבר שנים רבות, יפות ונהדרות,
ואנחנו בטוחים כי היא תמשיך להיות כזאת. בשבילנו אתם עוגן של יציבות, מקור להשריית ביטחון ורוגע, תמיד נמצאים כשצריך, מוכנים לכל משימה, בכל דקה ורגע, יודעים שיש למי לפנות ועל מי לסמוך. כמו שאתם בשבילנו, כך אתם גם בשביל כל המשפחה ופזורת החברים הקרובים הרחוקים והרבים שלכם. אז כמה עצות קטנות לחיים משותפים, כי העסק לא פשוט וצריך להיות לכך מוכנים. חיים בשניים זה להבין, גם אם לא להסכים, לבנות, לטפח, לגדל ולהקים. להישאל אבל לא להתעלות, על הקטנוני להתעלם ולהתעלות. לתמוך אבל לא להתערב, לעזור כן מכל הלב. להחמיא בנדיבות ובלי להתחשבן ולהימנע מכל מה שיודעים שמעצבן. זכרו להישאר תמיד חברים, לפרגן, לאהוב ולא ללכת לישון כועסים. כי זוגיות היא כמו פרח, צריך להשקות ולטפח כדי לראות שהוא צומח. שיהיה לכם המון שנות אושר ושלווה, הרבה בריאות, אהבה וחברות טובה. אנחנו מאושרים שיש לנו אתכם, המון מזל טוב, אהבה ורק טוב, אוהבים מאוד מאוד, הרוב. בבית הוריו מתחנך ומתעצב האדם, אך גם לחברה הסובבת אותו ולחבריו חלק גדול בבניית אישיותו. קל וחומר בחברתנו הקיבוצית ובלינה המשותפת שבתיה, כבר אמרנו, שם פרחה אהבה לפני שנים רבות, מציצים אלינו מן הוואדי. בשם חבריהם הרבים של לילך וגיא, יברך לירון. יכול להיות שעופר רגע אמר לירון? מי זה? לירון, מי זה לירון? זו השאלה. זר עלה לברך. צהריים טובים לכולם. 13,228 מילימטרים ירדו, 6 ראשי ממשלה התחלפו, 5 שנים מעוברות עברו, 4 אולימפיאדות שוחקו, 3 מנכ"לים ותמה התחלפו, 2 עשורים פסחו ומילניום אחד בא לקיצור. חדי ההבחנה ביניכם ודאי שמו לב כי גיא ולילך כבר היו זוג בזמן שכל האירועים, שזה עתה ציינתי, התרחשו. ניסיתי לברר עם הזוג הטרי כמה שנים הם כבר ביחד. כל אחד מהם נתן לי תשובה אחרת. אחד אמר 1998, אחת אמרה 1996. ככה זה בהיסטוריה רחוקה. כל צד והנרטיב שלו. ולכן אני בחרתי את שלי. מבחינתי אתם ביחד מאז שהיינו בכיתה ט', כלומר 17 שנה של זוגיות, אולי פחות ואולי קצת יותר. אני רוצה להגיד לכם שאתם בשבילנו החברים, החוליה החזקה והיציבה שמחברת בין כולם. בלעדיכם לא יקרה דבר, לא יהיו מפגשי קפה, פרויקטים מיוחדים, הפקות וטיולים. אתם כמו השחקנים הטובים באמת, לא עסוקים בלראות טוב, אלא איך לעשות את הקבוצה טובה יותר, בשקט, ביעילות, בסבלנות ובארגון מופתי. בכל אירוע שאנחנו מקיימים, נהוג לחלק ציונים על מידת התרומה לאירוע של כל אחד מהנוכחים. גיא ולילך מעולם לא קיבלו אות הצטיינות. מיותר לציין שזה לא בגלל חוסר הדומיננטיות שלהם. אנחנו פשוט לא מחשיבים אותם. במילים אחרות, הם הוצאו מטופס הטוטו. זה לא כוחות. גם את החתונה שלכם, כמו כל דבר אחר, בחרתם להפיק ולארגן בעצמכם. הבחירה בהר קיפוד הוא ההר החלק, שבו ככל הידוע לי עוד לא נערך אירוע שכזה, מסמלת בצורה יפה את דרככם העצמאית שלא מונעת מתכתיבים חברתיים ולא נרתעת מעבודה קשה. דרך ייחודית זו משרה על כולנו המון ביטחון, והיא מה שעושה אתכם כל כך אהובים ומשמעותיים בשבילנו. בהזדמנות נדירה זו אני רוצה להגיד לכם תודה ענקית מכל הלב על מי שאתם ומה שאתם בשבילנו, וגם עוד דבר אחד קטן, שיהיה בהמון המון מזל טוב. לצד ההורים והחברים הרבים, עומדים כאן היום גם 6 אחים ואחיות נרגשים, אשר מלווים את לילך, גיא וסיפור אהבתם מראשית דרכם. בשם האחים תברך מאיה, האחות של גיא.
גיא ולילך, מכיוון שזו לא ממש חתונה, אז זו לא ממש ברכה לרגל חתונתכם. ומכיוון שזו לא ברכה לרגל חתונתכם, לא נדרשות כאן ההמלצות וההנחיות המקובלות לזוג צעיר בתחילת חייו המשותפים. בעצם, זו לא תחילת חייכם המשותפים. הרי אם הייתם מציינים חתונה היום, זו כנראה הייתה חתונת ערד, כי אתם יחד כבר בערך 15 שנה, ומכיוון שכך, המלצות לחיים משותפים מוצלחים זה כנראה לא מה שחסר לכם. נראה שאתם יודעים לחיות יחד מצוין, ושמצאתם את הנוסחה המושלמת לביחד שהוא גם כל אחד בנפרד, לדרך משותפת שמשאירה מספיק מקום להסתעפות ולהתפתחות של כל אחד מכם. ולאור כל אלה, הרי שגם האיחולים הבנאליים שנאמרים בדרך כלל במעמד מסוג זה, הופכים למיותרים, שהרי מזל, אהבה, אושר וכל אלה הם כבר מנת חלקכם מזה זמן רב, גם אם ביום יום לא נותנים עליהם את הדעת. אז אם זו לא ברכה לרגל נישואיכם, ואין צורך בהמלצות, ולאיחולים הבנאליים אין מקום, מה בכל זאת נשאר לנו? כנראה שרק הזדמנות לומר לכם איזה כיף. איזה כיף שסוף סוף נתתם לנו סיבה להתכנס לכבודכם. להתלבש יפה, לאכול טוב, לשתות הרבה, לשמוח ולהגיד לכם פעם אחת כמו שצריך. כמה שאנחנו אוהבים אתכם, כמה אנחנו שמחים שבחרתם זו בזה. עד כמה אתם חלק גדול ומשמעותי במשפחתיות שלנו. ויותר מזה, איזה מודל מוצלח אתם לזוגיות, שמצד אחד היא יציבה ואיתנה, ומצד שני מצליחה להתפתח ולהתחדש ולשרוד את מבחן הזמן. סיומה של הלא ממש ברכה הזו, לרגל הלא ממש חתונתכם, יהיה למגינת לבכם אולי צפוי ובנאלי. בכל זאת, לא בכל יום אח שלנו מתחתן. תיקון, לא בכל יום אח שלנו מארגן מפגש חברתי ומשפחתי ולא לובש בו בגדי עבודה. אז גיא ולילך, מזל טוב, באהבה ושמחה גדולות מאוד, האחים. בחתונה דתית שותים מן הכוס רק בני הזוג והוריהם. אבל אנחנו, שהתכנסנו למסיבת חברים, נרים כוסית כולנו. אז תכף יחלקו לנו כולנו כוסות, נחכה שנייה ואז נרים ביחד כוסות. נראה שאנחנו לא. הם תוכן הירואית של הקופה, סרפונה. מה שנקרא התחזיק? לא, אני יכול. אפשר לשמור סוד כזה גדול, אז זה שוס. אני בין את האמת של המנשים. שם אחד מצוין. שם אחד מצוין. טוב. כן. הוא קיבל שוטים? אוקיי, אנחנו עם כוסית. מי שיש לו
ירים כוסית. מכוח האהבה שבלבכם, ברשות הוריכם ועל דעת הקהל, הרי אתם, לילך וגיא, מקודשים לנו כאיש ורעיה. ברוכים הבונים את קן משפחתם בביתנו הקיבוצי, לחייכם. בעיה. אמרנו לא להתחלה. כמובן שילך וגיא חשבו שהכל יהיה מתוכנן, מגניב. ניסינו קצת להפתיע אותם. אז ככה. אוקיי, עכשיו. לשתות נראה לי.